יש אנשים שנולדו לספר סיפור, ויש כאלה שנולדו להיות הסיפור עצמו. בכל בוקר אורי קם להגשים חלום שהתחיל הרבה לפני שנולד. אורי גדל והתחנך על ערכי הציונות, אהבת הארץ, עבודה עברית והגשמה עצמית דרך חיי הקהילה. יש שיגידו שהוא הישראלי האמיתי, אך מי הוא הישראלי באמת? מה שאורי לא יודע זה שהמציאות אליה נולד היא מבוימת, ושהחווה שלו היא סדרת טלוויזיה שוברת שיאי רייטינג שמספרת סיפור מיוחד. ולפעמים הסיפורים הכי טובים הם דווקא אלה שלא מתכוונים לספר. כי בעוד שאנו צופים בתוכנית על חקלאי פשוט, אנחנו רואים איך החלום הציוני מתגשם מולנו. זהו הסיפור של אורי, סיפור של חלומות. וכאן בחווה, כל בוקר חדש הוא הזדמנות להוכיח שחלומות לפעמים באמת מתגשמים. ועכשיו, בוקר טוב אורי, וקדימה אל השדה. בוקר טוב אורי. איך ישנת? קדימה, לשדה? קדימה. יאללה. שדה. וואו, אורי. תראה איזה יפים הם. כן, היה חורף ממש טוב השנה. אני חושב אולי שנה הבאה סוף כל סוף ירשו לנו לשתול בחלקה הצפונית. אני אשאל את עודד, באמת הוא חייב להשתכנע. אני לא יודע, אורי. אתה יודע איך החלקה הצפונית. וגם עודד, לא נראה לי הוא יסכים. טוב, אולי אתה צודק. בואו, תשתו משהו. מה זה? אורגניקה, מהחווה, ישר אל הכוס. וואו, זה ממש טעים. טוב, אז מה בלוז? יש חליבה עוד מעט, ובערב נפגשים בחדה, מצביעים על בניית עורבה חדשה. תקשיבו, נראה לי אני אוותר על זה. באמת אני מעדיף להישאר לעבוד כאן. מה? אורי, אתה חייב לבוא. כולם צריכים להשמיע את הדעה שלהם, ואתה לא חי פה לבד. לא, באמת, אתם צריכים להשתחרר קצת. אני למשל יכול להישאר פה לעבוד כל היום. מה זה? זה בא מהשמיים. Ja, man, so wenn man die Fenster. Diese Bastel, Anna. לא, זה בטח סתם, כלום, רעמים. כן. אל תדאג, בוא ניכנס פנימה, לפני שיתחיל גשם. יאללה, בוא, תמשיך עם העבודה אחר כך. יאללה, אורי. לא, אני רוצה להישאר פה, לראות אם זה חוזר. נו, די, אורי, שחרר, בוא כבר. אולי תוסיפו איזה מישהו לחווה שיבוא לעזור? איך אנחנו אמורים להמשיך להתנהג כרגיל? ראיתם מה היה היום, יש מלחמה. איך אתם מסבירים את זה? מה, מדברת להרצל? כן. תחשבי איזה הזוי זה שהוא פשוט הקים פה את כל החווה מאפס. כן, די בזכותו אנחנו פה. שיפולת בשדה, קורה ברוח, מאומס גרעינים קירה. נו, אורי. מה? מה קורה? איזה מזל בסוף שבאת להצבעה. אנחנו חייבים עורבה חדשה, אתה יודע, אבל למה לא הצבעת בעד? העורבה ישנה מה זה מסריחה. אבל אם יהיה לנו עורבה חדשה, אז זה אומר שאנחנו נעבוד פה בשדות, הרבה פחות. אין, אתה תמיד חייב להיות הבעייתי, לא יכולה ללכת אחרי כולם. טוב, מיקה, אני נראה לי הולך לכמה דקות לשתות מים או משהו. הפסקה.
בוא לכאן, שלא יראו. מי את? אני מחוות נטע. תגיד רגע, אתה גם שמעת את הבומים האלה אתמול? משהו מרגיש מוזר. אני באמת שמעתי, זה היה לי ממש משונה. אמרו לי שזה רעמים. המדריך שלנו אמר שזה מחווה, שהם מקימים פה קרוב. איך קוראים לך? אני אורי, ואת? אורי, בוא רגע. הוצאתי את הטיעונים החדשים של חוות הכנרת. איכות מדהימה, אתה חייב לנסות. בוא, אני אבזוג לך. מה אורי? איך אתה? אורי, אני מכיר אותך, הכל טוב? אוקיי, אז נכון יש את חוות נטע? נכון. אז מה יש אחריה? חוות ניצן? ואחריה? חוות דרור. ואחריה? אני לא יודע. תחשוב איזה עולם יש בחוץ. נגיד, עוד כמה חוות קיימות. אורי, זה לא משנה כמה חוות קיימות. מה שמשנה זה שהחווה שלנו תמשיך לפעול. אני לא מסוגל עם זה יותר. כל הזמן אומרים לנו איך לחשוב ואיך להתנהג ומה לעשות. זה משגע אותי, באמת. אפילו בהצבעה לא קיבלו את הדעה שלי. אורי, החווה הזאת, הקהילה הזאת, היא החיים שלך. באמת, אני ידעתי שאתה לא תבין, אתה יודע מה, אני בכלל לא סובל את התה הזה. ומה זה כל הרעש הזה שיש עכשיו? אורי! מה זה שם מעבר לגדר, מעבר לענן? איפה שוקעת השמש, לאן אני ממשיך מכאן? מה זה שם מעבר לגדר, מעבר לענן? מסתכל החוצה לעולם הלא שלם, להביט, לחקור ולגלות, אולי אני חולם. מסתכל החוצה לעולם הלא שלם, אני חולם. אורי, קשה לי ככה. בוא ניפגש הערב. אורי, אסור לך להראות את המכתב הזה לאף אחד. יש עוד כל כך הרבה שאתה לא יודע, על העולם ועל החווה. אני רוצה להסביר לך מה קורה, אבל אני לא יכולה. אם אתה רוצה לדעת את האמת, תלך לשאול את הרצל. הנה אתה, איפה היית? תביא את זה. מה זה? זה מכשיר. היי. רוצה לראות משהו מגניב?
די, ממי, עכשיו אני זוכרת מי זאת, איך אני אוהבת את השחקנית הזאת. מה זה התיק? לילי, אני מרגיש כאילו אני חייב לצאת מפה. מה? אורי, מה רע לך פה? אתה מוגן כאן. העולם שבחוץ הוא לא מה שאתה חושב. הוא מלא בסבל וכאב וקושי. תראי כמה יפה החווה. זה לא אכפת לי, אני רוצה לראות מה יש בחוץ, לראות את העולם ולהרגיש אמיתי, כמו שאני מרגיש איתך. אורי, כשרציתי שניפגש כדי לדבר. מחר לוקחים אותי להקים חווה חדשה רחוק. מה זאת אומרת לוקחים? אורי, אתה לא יכול ללכת איתי לשום מקום. רגע, חכה, התיק שלך. אבל תזכור, אם תרצה לצאת, אין זו אגדה. ביי אורי. אוי שנו, תסדר את החולצה. אורי, אני שיקרתי לך. החווה היא זיוף. העולם הזה הוא לא אמיתי. אם אתה עדיין רוצה לצאת, תגיע לגדר. הם לא יוכלו לראות אותך. לילי. נו, אורי, איפה אתה? יאללה אורי, בוקר טוב, קדימה, לשדה. נו, מה אתה רציני? מיקה, הוא גילה לה עדכון מצלמות. אוקיי, אתם בטוחים? טוב, אז כמו שאתם יודעים, לכל דבר טוב יש סוף, וכך גם הסוף שלנו הגיע. כל העונות של קדימה אל השדה זמינות לכם ממש עכשיו לצפייה ישירה באתר של סטרימיקס.